שלום ברווזים, לכבוד המעבר המפואר של מסי לפריס סן ג'רמן, החלטתי אם כבר משדרגים את הקבוצה, בואו נשדרג גם את הלוגו, למה לא? אז לפני שאני אראה לכם את התוצאה המרהיבה שהגעתי אליי עם הלוגו של פריס סן ג'רמן, אני אשמח כמובן אם אתם צופים ואוהבים את התכנים שלי, תירשמו לדאקאדמי, תעשו לייק, שייר, וכמובן אם יש לכם לוגאים של כל מיני מותגים שהייתם רוצים שאני אשפר אותם, תכתבו לי כאן בתגובות למטה, פתיח ומתחילים. בואו נתחיל בשכפול של הלוגו. קודם כל אני רוצה להגיד שאני ממש אוהב את הלוגו של פריס סן ג'רמן. אני חושב שהם עשו פה אחלה עבודה, בעיניי זה אחד הלוגוים היותר יפים שראיתי. כמה דברים קטנים שאני רוצה לשנות. אני ממש אוהב את הצבע הזהוב שהם השתמשו בו, אני רוצה להשתמש בזה בעוד מקומות. מה שאני אעשה, אני אקח גם את הטקסט של פריס ואני אצבע גם אותו בצבע זהב. וגם בואו ניקח את הטקסט למטה וגם לא נותן את אותו צבע זהוב, ואני חושב שזה נותן מראה קצת יותר יוקרתי. אפילו החישוק הכללי פה יכול לדעתי להפוך להיות צהב. מעולה. הדבר השני שאני רוצה לעשות זה להחליף את מגדל אייפל. אני חושב שיגיע הזמן שיראו את צרפת בעוד מובנים, ולא כל דבר זה יהיה מגדל אייפל, מגדל אייפל. אז אני אשתמש במשהו יחסית קטן ולא בולט, כדי לרמוז על משהו שקשור לצרפת. באמת, משהו מאוד מאוד נקודתי. מעולה. כמעט ולא שמים לב לזה. וזה עדיין מזכיר את צרפת, אני חושב שזה הרבה יותר יפה. ועוד משהו אחרון, אני רוצה לעשות נגיעה קטנה קטנה קטנה, כמעט כמעט ולא מורגשת, שקצת רומזת על הקבוצה ועל הערכים שלה. מדהים, אני חושב שזה נגיעה מאוד עדינה ומרומזת, כמעט לא שמים לב לשינויים שעשיתי, שזה המטרה בסוף. המטרה היא לעשות דברים ממש ממש מינימליים, שיותר נרגיש אותם ופחות הם יקפצו לנו לעין. אז אני אשמח לדעת מה אתם חושבים על הלוגו החדש של פריס סן ג'רמן, אם אתם חושבים שהגרסה שלי יותר טובה או פחות טובה. ואני מזכיר לכולם, אם יש לוגוים שהייתם רוצים שאני אשפר כמו את הלוגו הזה, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן בתגובות למטה. אל תשכחו להירשם לדאקאדמי. תודה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.